שמחים וגם מתכבדים מאוד לקבל את פניו לארח היום בישיבה את הרב שאול אלתר, ראש ישיבת בני מנחם, מוסדות בני מנחם, בשפת אמס. אני רק אספר בקיצור, אני לא לוקח זמן, הזמן הוא שלו. אני רק אספר בקיצור מה הקשר הנפשי שלי. אני לא הכרתי את הרב שאול לפני 2 דקות, אבל לפני שנה שמעתי את הרב שאול אומר בהקלטה, אני לא אספר את כל הבאות, את כל הגמרא, רק את השורה האחרונה, שזה מה שכבש אותי מאז, שאמר את המשפט, שאיפה שיש פירוד בתוך עולם התורה, זה שווה לקריאת ספר תורה. ומאז אני קצת רודף אחריו, לקיים גם, דבר שאני יודע שזה קרוב לליבו, לקיים גם את המעשה, ויש לראות באירוע של היום צעד אולי קטן אבל גדול מאוד, בתיקון של אחד מהדברים הכי כואבים בעולמנו היום, וזה הפירוד בעולם התורה. הרב שאול הוא גם אדם אמיץ בצורה יוצאת דופן במסר הזה, בעשיית שלום ובתיקון המידות, מה שרואים, לפחות מה שאני רואה בפומבי, אני לא נמצא בפנים, אבל כמעט תמיד מוסר את נפשו על המסר הזה, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב כללית. כמובן, בעידן שלנו היום, בימים שלנו היום, האחדות והקבלה והלוות ביחד בתורה ובעבודת השם, אנחנו כולנו מבינים היום הרבה יותר טוב ממה שהבנו אולי בעבר, כמה זה חשוב, כמה זה יסודי, וכמה זה התרומה העיקרית שיש, יכולים אנחנו לעשות כדי שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויושיענו. בבקשה, עכשיו. ברשות ראשי הישיבה, הרבנים וכל התלמידים. אני קודם כל צריך קצת לחלוק, כבר שיבחו אותי שבחים, הוא אמר שעד לפני 2 דקות הוא לא הכיר אותי אפילו, הרב ביק אמר, והוא עוד אומר עליי שבחים, אז תרשו לי לחלוק על ההקדמה שלו, לא יודע כמה זה נכון, וקבלו אותי כמו שאני. אמרו לי שעכשיו זה הזמן של ארוחת צהריים, אז יותר מסוכן לדבר על אוכל, דוחים. אבל בכל זאת, תרשו לי כן לפתוח בדבר כזה. בשבת שעברה, קראנו בתורה, יעקב ביקש, הוא יצא לדרך, דרך הרת סכנות, רדף אחריו אויב אכזר, עשיו, הוא לא ידע לאיפה הוא יגיע, מה יהיה. אנחנו קוראים את זה בתורה, אחרי שכבר יודעים שהכל יסתדר. אבל אדם יוצא לדרך, כן? אז הוא ביקש שמירה מהשם, הוא ביקש ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. בקשות צנועות. יש מהרש"א במסכת תענית דף ט', הוא אומר, רואים הוא אומר, זה לימוד לדורות, ישראל סבא מלמד את דורותיו. אנשים היו עם עיניים גדולות, עוד ועוד ועוד. הוא ביקש בקשות צנועות, מינימליות, שיהיה לי לחיות. הוא מדגיש את זה ככה, שזה לימוד לנו לדורות. לחם לאכול ובגד ללבוש. אז כולם שואלים, מה עושים עם לחם? אוכלים. מה עושים עם בגד? לובשים. אז יש פה מילה מיותרת. ונתן לי לחם ובגד. עצמותו נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. סבא שלי, השפת אמת, כותב תירוץ על זה. הוא אומר להפך, לא שהוא ביקש לחם לאכול. הגמרא אומרת במסכת סוטה, דף מ"ח, מי שיש לו פת בשרו, יש לו בשביל היום הוא מסודר, והוא דואג, מה יהיה מחר? היום יש לי, מחר גם יום, מה אני אוכל מחר? הרי זה מקטני אמונה, הוא מאמין, הוא מאמין, הוא מברך לפני שהוא אוכל, הוא מברך אחרי שהוא אוכל, הוא מתפלל, הוא מאמין, אבל זה קטני אמונה, יש דרגות באמונה, קטני אמונה. הריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא אצלו הוא בגודל של כרגע יש לו פתרון. מה יהיה מחר? מי יודע? מי יודע אם השם יוכל להזמין לו את מזונותיו? מי יודע מה? זה נקרא קטני אמונה. יעקב אבינו ביקש מהשם, תן לי את הלחם רק לאכול, רק על היום, אל תיתן לי יותר, כי זה יגרע את האמונה שלי. תן לי לחם לאכול, אני צריך לאכול שיהיה לי את הסעודה של היום, של עכשיו, אפילו לא של היום. אני צריך ללבוש, שיהיה לי בגד ללבוש. אל תיתן לי את השפע שיקלקל אותי, שיפגע באמונה שלי. כך אומר השפת אמת. היה לי מאוד קשה על דבריו. שמעו את הפרשה בשבת שעברה, הוא נסע ללבן, הוא התאשר שמה,
מקנה, צאן נקרא בלשון התורה, השטרות. אומרים חז"ל מדוע? מאשרות את בעליהם. צאן יחסית הגידול שלהם היה יותר קל, והתנובה שלהם בחלב, בדברים אחרים, בצמר הייתה עשירה מאוד, זה היה הרכוש של פעם, מקנה, הובא בתורה כמה פעמים. ויעקב אבינו התעשר, היה לו הרבה מקנה, היה לו ברכה, אפילו לבן, הרמאי, שניסה כל פעם להפר את החוזה, להתמודד איתו, לבן אמר, כן, הברכה באה לרגלך, הייתה ברכה גדולה הייתה. נו, איפה קיום הבטחה? כשהוא פתח את הדרך, הוא ביקש מהשם, אל תיתן לי שפע, לפי הפירוש של השפת אמת, תן לי שאני צריך לאכול, תן לי את הלחם, את הסעודה שלי, אני צריך לבוא. היה לו הרבה והרבה יותר. התשובה היא, יכול להיות אדם עשיר, והוא מאמין, הוא יודע שהוא לא בטוח שהלחם שלו. זה שיש לך נכסים, לא אומר שיהיה לך את זה מחר. יכול להיות הפוך, אני שמקבל רק את הלחם שלו, והוא לא מאמין. זאת אומרת, לא הבעלות נכסים קובעת האמונה, האמונה מתחילה מהלב. הוא ביקש לחם לאכול, הוא ביקש את ההרגשה של לחם לאכול, ההרגשה, יש לי לעכשיו לאכול, מה יהיה בערב? אני לא יודע. יש לי 1,000,000 בבנק, יש לי זה, לא יודע, אולי ייקחו לי את הכל. מפורסמים כבר סיפורים, היו עשירים שהתפארו, מהם השם לא יכול לקחת את הכסף. אז בכל מיני דרכים הראו להם שכל מה שיש לך לא שלך. זאת אומרת, מדובר פה יותר על התחושה, לא לדעת, גם מה שיש לי, גם מה שכאילו אצלי, אני צריך את הריבונו של עולם. אולי נזכיר וורט, אמרו, בבלז אמרו את זה, אחד משלשלת האדמו"רים של בלז. מי שיש לו פת בסלו, חוזר למאמר של הגמרא, ואומר, מה אני אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. למה הוא מקטני אמונה? על היום אתה כבר בטוח? יש לו שקית, הוא קנה בבוקר בייגל, או אני יודע שמה מה שהוא קנה, מונח לו, ארוחת צהריים, ארוחת בוקר שלו מוכנה, הוא דואג למחר. היום אתה בטוח? אתה בטוח? מי אומר שתחיה? מי אומר שיהיה לך כוח לאכול? מי אומר שלא יבוא מישהו ויקח לך את זה? זה נקרא קטני אמונה, אני צריך לדעת לחם לאכול, מי מהווה אותי? שאנחנו, זאת אומרת, פתחתי בלחם לאכול בגלל הסיפור של ארוחת צהריים, אני רציתי לפתוח את הדברים שלי בשאלה אחרת, מה הדבר שהכי צריך היום? הכי צריך, במצב שלנו, כולם יודעים את המצב, המצב המורכב של עם ישראל, של ארץ, מה הדבר שהכי צריך? הרב הזכיר אחדות, הזכיר דברים אחרים, אני חושב, לדעתי, לעניות דעתי, הדבר שהכי חסר זה אמונה, אמונה, אמונה. וששואלים מה לתקן, בליבי היה שהחיסרון הגדול היה, לא בטחנו מספיק בהשם. אמרנו ברוך השם, ועסקנו באמונה, ועסקנו במחשבה, ועסקנו בכל מיני דברים. אני מדבר על האמונה הבסיסית, אני לא יודע, אתם צעירים, אתם לא זוכרים, אבל מי שזוכר, אני לפני 50 שנה עוד היו מבוגרים, הייתה להם איזה מין אמונה, לא ידעו הרבה, לא היו חכמים גדולים, אבל איזה מין אמונה בסיסית בהשם, כל דבר אמרו, אנחנו כותבים, בראש עמוד כותבים ברוך השם, או בסייעתא דשמיא, זה אוטומטי, מצד ימין כותבים ברוך השם, בעזרת השם, אני יודע בסייעתא דשמיא, מצד שמאל כותבים את התאריך, אדם שואל את השני, מה נשמע? ברוך השם, זה מקביל לאוקיי שהאמריקאים אומרים, אין לנו איזה רגע של מחשבה, בוא ננצל, נבין, ברוך השם, נודה, קמנו בבוקר, קיבלנו את החיים, קיבלנו דברים, הצלחנו, אמונה, הכוונה אמונה בסיסית, מקיפה, לכן אני אומר, סוס מוכן ליום מלחמה, אבל השם הישועה, הסוס זה אמצעי, בטח שהשם משתמש עם אמצעים, ששולח לאדם פרנסה, ששולח לאומה הגנה עליה, בוודאי שיש אמצעים, לפעמים בנס, לפעמים בדרך טבע, הסיפורים לאורך הדורות בתנ"ך מלאים, היה ניסים והיה ניצחונות בדרך הטבע, מולבשים בדרך הטבע, אנחנו עומדים לפני חנוכה, ידוע ההבדל, בפורים הנס היה מולבש בדרך הטבע, הכל היה את המלכה והיא דיברה, רואים במגילה דרך הטבע, בחנוכה הנס היה מצוא פח שמן, היה על טבעי, זה הכל אותו ריבונו של עולם, יש לו דרכי הנהגה, לא משנה מי את הדבר השאלה, מי נותן לנו, פשוט לדעת לחיות עם ההרגשה שהרבון היה, הוא נותן לנו לפרט, לכל אחד ואחד, את החיים שלו, נותן לו כל בוקר את הנשמה, זה לא איזה מין מליצה,
החזרת בי נשמתי, מודה אני לפניך. זה מין טקס. תראו לכם נשמה. היו יכולים חס ושלום, חס וחלילה, להשאיר למעלה, והחזירו כל בוקר, מחזירים לכם את הנשמה. זה אומר, זה מקשר אותי עם השם, אז אני זוכר, לא שאני קיים, אני נמצא. הבסיסית כזאת, היא חזקה, מורגשת בכל דבר. אז לכן גם אם יש באיזה מקום תקלה, גם אם קשה, יש מי שיושב, יש מי שמנהל אותו, הוא שומר ישראל, הוא דואג לישראל, עד היום הוא הוכיח את עצמו שהוא נהג את עם ישראל, גם אם יש דברים שאנחנו לא מבינים. אני לא מבין את השואה, כן? לא מבין למה השמידו, אבל אני בטוח שזה היה לטובה. לא יודע להסביר אותו. כמו שאני לא יודע להסביר פיזיקה קוונטית, לא יודע להסביר, וזה רק משל חיוור, הרבה יותר. אבל אני מאמין בו לגמרי, הוא מוביל אותי, הוא מנהיג אותי, גם כי אלך בגיא צאן מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי גיא צאן מוות, לא ירא רע. זאת אומרת, אנחנו צריכים להחדיר בנו חזק, אני חושב שזה הדבר הכי היה חסר. יש צבא, ויש חיילים, ויש כלי נשק, ויש טקטיקות, ויש כל מיני דברים, הכל נכון. יש מי שמנהל את זה ועושה את זה. אני חושב שהסתירה, המכה שעם ישראל קיבל, בעיקרה הייתה מבוססת על דבר הזה, אתם מאמינים כוחי ועוצם ידי, לזה ניתן מכה. אז כבר לא שאלה איך, מתחילים לחקור, ההוא שכח, ההוא לא שם לב, ההוא התעלם, כולם טעו וכולם היו עיקו בסנוורים, וכולם לא שמו לב, וכולם היו רגועים, אולי חוץ מיחידים, השם כך רצה, השם סיבב את זה. להסתכל במכה עצמה על מה שהשם עשה לנו. וממילא גם אנחנו בוטחים, כי אנחנו יודעים, הוא אל נקמות על הגויים, אליהם הוא אל נקמות, בשבילנו רחום וחנון. אז בטוח שאם נחיה ולחיות עם זה, לחיות עם אמונה, זה מאבק תמידי. אומרים, אין צור כאלוקינו, אומרים כל יום בתפילה. חז"ל דורשים, אל תקרא צור, רק צייר. צייר? השם הוא צייר? כן. כל העולם הזה הוא בלוף אחד גדול. בלוף אחד גדול. ממששים את כן. אני לא יודע אם למדו פיזיקה או לא למדו. בעצם כל מה שמחזיק את השולחן, או הדלת פלדה של הארון קודש, או לא משנה מה שזה יהיה, זה סוג כוח של האטומים. אם היה בא מישהו והיה מבטל את הכוח, היה מתאפס, היה נהיה כמו כלום. כל מה שאנחנו קיימים, כל מה שאנחנו רואים, כל מה שנעשה פה, זה הכל כוח השם. אין שום דבר חוץ מזה. רק זה קיים. וכמה שאנחנו נחדיר את זה, נדע את זה, נזכור את זה, שאנחנו בידיו, שהוא הכוח, כל מה שאנחנו רואים למול עינינו הוא ציור, הוא דמיון, הוא לא אמיתי. אנחנו משחקים את המשחק, כי הביא אותנו למשחק הזה. אבל בעצם יש כוח אלוקי שהוא מהווה ומחיה את הכל, ובו אנחנו מאמינים ובו אנחנו בוטחים, זה ייתן לנו הרגשה אחרת. ייתן לנו הרגשה אחרת. באתי לפה לנחם את משפחת רוזנצוויג, על מות בנם הקדוש איתן דוף. המילים האחרונות שדיברתי איתו לא עכשיו, זה היה לפני כמה זמן שהוא היה אצלי, מספר חודשים, אמרתי לו אני אוהב אותך. יש משהו במילים האחרונות, באמת אהבתי אותו, היה מישהו מיוחד. הוא קיים, הוא נמצא. בנים אתם להשם אלוקיכם, אומר הרמב"ן, הוא הלך למקום אחר, ברור זה כואב, ברור מבקשים שזה לא יהיה, אבל אנחנו יודעים בעצם גם הלהיות פה הוא זמני, הוא חלקי, אנחנו שייכים למשהו הרבה יותר גדול, אנחנו הרבה יותר, וחייבים לעבוד על התחושה הזאת, זו תחושה יהודית אמיתית, זה האמת נגד הציור הכוזב שנקרא העולם הזה, כל אחד יכול לעסוק בתחומו, ללמוד, לעסוק במסחר, לעסוק בדברים אחרים, לחקור, אבל תמיד עם ההרגשה הוא משחק, משחק. זו בעצם האמונה, לדעת יש מי שמנווט, יש מי שמנהל, יש מי שמחיה, יש מי שמחזיק אותנו ויש עולם אחר. אנחנו לא נמצאים שם, אבל אנחנו צריכים לחוש את זה בתודעה. זה הדבר, אמונה, להכניס בבן אדם עוד אמונה ועוד אמונה, כל אחד בעצמו, להתרגל, לזכור, שומרים ברכה שהיא תהיה ברכה, שמודים להשם שהיא הודעה, פשוט לחיות עם יותר מרוממים מהקרקע. והשם יעזור שבאמת נוכל להאמין
כמו שכתוב שמה, השם הושיע ויאמינו בהשם במו שעבדו אחרי הישועה, שנוכל לראות את הישועה ולהאמין בעיניים, לראות בעיניים את ישועת השם. אנחנו פתוחים, אנחנו מאמינים שנראה ניסים גדולים וישועות גדולות ונשמע רק בשורות טובות. הקשר של הישיבה שלנו בחסידות היה מאז העולם. יש שני ספרים וחידושי ערים של השפת אמת, שאני זכיתי לדבר כאן בישיבה השפת אמת, בסדר, בשבוע אמרתי שאני מרגיש קישור מיוחד על השפת אמת בגלל שהוא כתב חידושים על הש"ס, ומי שכתב חידושים ברמה כזאת על הש"ס, אני יכול לקרוא גם את דברי החסידות שלו ולדעת שהדברים באים ממקור אמת. הדברים האלה נכונים ודאי וודאי גם לגבי אביו זקנו בעל חידושי ערים. מורנו הרב שאול אלתר שנמצא כאן, חסידות גור זה מספר בין 6 ספרות של אנשים, כן ירבו, הוא היום לא פחות מאשר הזרקור והפנס שמוביל את החסידות הזאת בדרך של למדנות. למד בישיבת סלובודקה, נמצא בקשרים טובים עם ראש ישיבת חברון, הוא הפנס שמוביל את כל החסידות הענקית הזאת בדרך של למדנות, בגמרא, והידיעה שהדברים האלה שם נמצא הכל. אני מזכיר, אני מתעסק הרבה, יודעים, עם תנ"ך ועם פרשיות, ורציתי פעם להתעמק בזה ביותר, וחזקה עליי מצוותו של מורנו הרב עמיטל זיכרונו לברכה, ואמר לי את הדברים האלה, בלי למדנות הדברים האלה לא יחזיקו מעמד, בלי למדנות בגמרא. שיעורים שאני נותן אבל כולם יודעים, הנשמה שלי נמצאת בשיעור אתמול על דליל ובדברים האלה. בחסידות קיימה הבעיה, עד כמה זה יהיה קיימת, מורנו הרב שאול אלתר שאני שמח שהכרנו אותו, הוא הזרקור והפנס שמוביל את החסידות הזאת בדרך של הלמדנות, יאריך השם ימיו שנותיו ואת כוחו. תודה רבה.